לא תהרוג אותם, הם יהרגו אותך. המחבלים של היום הם הילדים של המבצע הקודם שהשארת אותם בחיים. והנשים בעצם אלה שיוצרות את המחבלים. מה שאומר שההגדרה הזו בשבילו תחייב כל נשמה היא מאוד ברורה בסברה. זה או אתה או הם. בעצם הלא תחייב כל נשמה הוא מבוסס לפי נימוקי הפסוקים על הבא לעובדך שאתם לא בו. והבא לעובדך כאן במימד הרחב, לא רק האיש בין ה-18, 16, 20, 30 שמרים עליך על נשק, אלא גם הדור העתיד, וגם מי שמייצר את דור העתיד. כי באמת אין הבדל. מה? אין בלתי מעורבים. אין בלתי מעורבים. ודרך אגב, גם אדם זקן, כשאתה מדריק כזקן, מסוגל להרים רובה ולראות. הפשט של התורה הוא מאוד מאוד מובן גם מסברה. ואז על פי כל הערכות של גורמי הביטחון, 95-98% הם עושים להשמדתנו. זה רוב שהוא הוא. אותו דבר. אותו דבר. כי אם אתה משאיר אותו, כאילו אתה לא מתחכם עם התורה, שהתורה אומרת, לא תחכה כל נשמה, לא תחכה כל נשמה, פרו. היום הוא תינוק, היום הוא ילד, מחר הוא לוחם. הלוחמים, נקרא לזה, המחבלים של היום בני ה-18, היו ילדים בני 8, בני 10 שנים, במבצע הקודם.